שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי, והיום אנחנו נדבר על השדרוג העצום של הקרוס אובר החשמלי של BYD טנג, שיקבל סוללה של 109 קילוואט, כמעט 109 קילוואט שעה, שזה סוללה ענקית, וטווח רשמי של 530 קילומטר. זה רכב של 7 מושבים, המחיר שלו הוא עצום, רק 400 יחידות נמכרו בארץ מאז שהוא הובא לארץ, בשנתיים האחרונות, 325 אלף שקל, זה מחיר פנטסטי. אז כמו שאמרנו, 400 יחידות, מחיר גבוה, של, כמו שאמרנו, 325 אלף שקל, יש גם מחיר של, יש גם וריאציה של 315 אלף שקל. עכשיו, העיצוב הוא עודכן, הכל עודכן, העיצוב עודכן, האורך גדל ב-10 סנטימטרים ל-4 מטרים ו-97 סנטימטרים, בסיס הגלגלים נשאר כמות שהוא ב-2 מטרים ו-82 סנטימטרים, הרוחב עדיין 1.95 מטר, והגובה 1.74 מטר סנטימטר. הטנג יש לו גם חישוקים של 21 אינץ' חישוקים קלים. עכשיו בתוך תא הנוסעים יש מסך מולטימדיה גדול, הוא גדל המסך ל-15.6 אינצ'ים, יש גם תצוגה עילית לנהג עם כל מיני צבעים חדשים וגם שדרוג איכות החומרים. עכשיו המפרט עצמו יש לו מושבי אור של נאפה, הקדמיים הם מעוברים ומחוממים, שזה ממש טוב, ויש גם כיוונון חשמלי לתמיכת המותניים, מצוין. טעינה אלחוטית לנייד, פתחי מיזוג ליושבים מאחור, וגם שקעים של טעינה, מערכת שמע של פרימיום דיינאודיו, עם 12 רמקולים וגג פנורמי, אוקיי? כמו בכל שאר רכבי ה-BYD, יש גם אפליקציה, סליחה, מאפשרת לעקוב אחרי הרכב, אחרי המצב הסוללה, דלתות, פתיחה, נעילה, סגירה, גג, שמש, מיזוג אוויר מרחוק, שזה מצוין, יש לו עיצוב פנים מאוד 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 יפה, מינימליסטי ככל האפשר. זה רכב ממש יפה, אני חייב להגיד, הוא מאוד יקר אבל. עכשיו, מבחינת המנוע והביצועים, אין הרבה שינויים במערכת ההנאה, שיש לה עדיין שני מנועים, 518 כוחות סוס, הנאה כפולה, התאוצה היא מ-0 עד 100 קמ"ש 4.6 שניות, שזה מצוין לרכב כזה ענק וגדול, אוקיי? יש לו בולמים אדפטיביים, זה פנטסטי, זה צריך להיות חוק, רק בולמים אדפטיביים, משפר את ההתנהגות של הרכב בכביש, זה דבר שטנג לא, לפי מה שאני קראתי, טנג לא הייתה כל כך מצטיין בו, אבל זה מצוין. עכשיו, מבחינת הדווח והחשמול של הרכב, הסוללה הקודמת הייתה 86.4 קוטש, עכשיו הסוללה היא כמעט 109, 108.8 קוטש, שזה הסוללה שהיא אחת הגדולות ברכבים חשמליים שנמכרים בארץ ואינם אוטובוסים, אוקיי? עכשיו, כתוצאה מזאת, הדווח עולה, מתארך ב-130 קילומטר, חבר'ה, זה מצוין, מ-400 קילומטר ל-530 קילומטר. כמובן, זה בתנאי שטח, מזג האוויר, נוסעים, מהירות, תאוצה, אנחנו יודעים את זה. אבל זה מה שבאופן כללי. ויש גם טעינה מהירה בקצב של 170 קילוואט. עכשיו, 170, אני מאוד קנאי על טעינות, אוקיי? 170 קילוואט זה לא רע, אבל במציאות של היום, אם זה לא 250 קילוואט, זה כבר לא מהיר. אבל, again, זה לא רע, אבל היום, כמו שאומרים, כמו שתגיד רכב חשמלי עם טווח של 150 קילומטר, מי קונה דבר כזה? לא, היום צריך להיות 250, אבל 170 קילוואט זה השתפרות לעומת מה שהיה קודם, זה 110, שזה זה. עכשיו, הטעינה האיטית ממשיכה להיות בקצב של 11 קילוואט, יש לה גם יכולת של V2L, אוקיי? לטעינת מכשירי חשמל מהסוללה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו מאוד אוהבים את זה. מבחינת הבטיחות, הטנג עודכן, אוקיי? והוא הצליח לקבל 5 כוכבים, 5 out of 5, 5 מ-5, במבחן הריסוק האירופאי, אם אתם מכירים את זה, זה נקרא Euro NCAP, זה מצוין, ה-Euro NCAP הזה. אוקיי, המפרט המערכות הבטיחות, כולל בלימת חירום אוטונומית, ניסה א' הנימולה אחור, בקרת שיעות אדפטיבית, מה שנקרא קרוס קנטרול, אדפטיב קרוס קנטרול, ליין קיפ, שמירת נתיב, ניטור רכב בשטח מת, ניטור עייפות הנהג, או שזה טוב, תצוגה של 360 מעלות סביב הרכב, ואיתור ילדים שנשארו ברכב. איתור ילדים שנשארו ברכב, לדעתי, צריך להיות חוק ממשלתי. כלומר, אתה לא יכול למכור רכב מהיום והלאה שאין לו איתור ילדים שנשארו באוטו, כי אנחנו מכירים את הטרגדיות של הדבר הזה. אוקיי, עכשיו, כמו שאמרנו, המחיר התייקר.
ב-9,500 שקל, מ-315 ל-325. עכשיו, זה גבוה, זה לא זול, אבל הוא אחד הזולים בארץ של שבעה מושבים. הקיה EV9, שאני ישבתי בו, זה רכב מטורף. אוה, איזה רכב מטורף זה. 430 אלף שקל, אוקיי? זה מאוד מאוד יקר. מרצדס EQB, הקטן משמעותי, 440 אלף שקל. מקסוס איוניק, מקסוס איוניק 5, הוא לא מיובא לארץ, עדיין בגרסה שבעה מושבים, וכן שבעה מושבים של סיטרואן, ברלינגו ופיאט דובלו. אוקיי, בכל מקרה, אין להם דווח ארוך, אוקיי? הקיה סרנטו פלאגין נמכר ב-320 אלף שקל בארץ. זאת אפשרות יוצאת מן הכלל, כל דבר ש-BYD עושה הוא פשוט מה שנקרא באנגלית home run, פשוט הצלחה מסחררת. אוקיי, נמשיך לעקוב, תודה שצפיתם.